איזה גיהנום. אמיתי גיהנום. אמיתי גיהנום. היי. טוב, כמו שאתם רואים, נכבש מעלה דש 43-23 דקות. היי, אחד הדברים הקשים, אם לא הקשה ביותר. וואי, כן, חוויאר אחריי היה התותח כל הדרך אחריי. חוויאר, וואי, היי, שיו, ממש לפני הפסגה, חוויאר המכונה ג'אנגו. וואי, כל הכבוד, כל הכבוד לך. יאללה ג'אנגו, דקה.
תן לה. הנה התותח ג'אנגו מגיע. בוא עוד למעלה, בוא. טוב, טל, חיים ופטרסון איתנו. ג'אנגו התותח, מה אתה אומר ג'אנגו? מה יש לך להגיד? כל הכבוד. מה? בסדר? כמה לקח לנו? 43. תרדם לי את השעון. עכשיו 45, 46 אתה. אתה 47. טוב. אז פעם שעברה שכבשנו, לקח לנו 2:15. שיו, באמת? כן. וואי, הקצב היה מטורף עכשיו. אבל המניה כזה לא נתן לי לנוח. אני רואה אותו נוהג, אבל אני חייב להניע. הרג אותי. העצתי בך, אחי. אני מתחנן שתנוח, אני עוד לא מספיק... לא, אני גם נח, פגר, אבל אני מוביל עליך בהפרש. לא בהרבה. לא בהרבה, אבל המנוחה זה הרבה זמן, אתה מבין? המנוחה, כן. בדיוק. אני מתחיל את המנוחה שאתה מסיים אותה. נכון, ואז אני מוביל את הדרך הזו. עכשיו פה היה כבר קטע שנכנסתי עליו באטרף. עלייה בת זונה. פה? תשמע, אחי, עליתי, איך הייתי מבסוט. חשבתי שזה יותר גרוע. שאמרת לי יש עוד דבר, אמרתי וואי. נשמע לך, אני יודע שזה נשמע כתירוץ. פעם שעברה היה חם אימים ולא היה ככה בוץ. בסדר, אנחנו עלינו אותה בקצב מטורף. קצב מטורף. נכון? לא ראית שם מתו?